שלום, היום במדע בבית נלמד איך להדליק נר מתחת למים. שלום, נמצא איתי כאן העוזר הנאמן אסף, שלום אסף. שלום. ואסף, היום אנחנו נלמד איך אפשר להדליק נר ולהשאיר אותו בוער מתחת למים. אתה מאמין שזה אפשרי דבר כזה? לא, אני לא מאמין. טוב, אז בוא, זה כל מה שצריך בשביל הניסוי הזה, אני אלמד אותך, זה מאוד פשוט. צריך כוס, צריך נר, צריך גפרורים ומצית וצריך כמובן מים, כי זה נר שבוער מתחת למים. אז דבר ראשון, בוא תדליק גפרור ואני אדביק את הנר בתחתית הכוס. Okay. כמו בכל ניסוי, נכין לעצמנו דלי עם סמרטוט ספוג במים, כדי שמקרה שיהיה שריפה, נוכל לכבות אותה. צריך להשאיר אותו כמה שניות כדי שהשאבה תתקרר והוא יישאר דבוק. כמובן שאת זה אתם עושים תמיד תחת השגחה של מבוגר. מלא את הכוס במים בדיוק עד הגבול שבו הנר מתחיל להיות צר. בזהירות לא להרטיב את הפתיל. מה שהולך לקרות כאן זה ניסוי שלוקח קצת זמן. הנר יבער והדפנות שלו יהיו מקוררות על ידי המים הקרים והן יישארו מוצקות. ומה שיקרה, הנר ימשיך ויבער לנו בתוך המים ויהיה לנו נר שבוער מתחת לפני המים.